שלום, וברוכים הבאים לעוד שיעור בסדרה אורה של תורה. והשבת אנחנו בפרשת קורח. פרשת קורח עוסקת בקואליציה של אלו המערערים על מנהיגותם של משה ואהרון. מדובר פה בקבוצות שונות, חלקם בראשות דתן ואבירם, חלקם בראשות קורח, חלקם קשורים לאון בן פלט, אבל כל הקואליציה כולה כאחד קרויה על שם קורח. וטענתו של קורח, כפי שהיא באה לידי ביטוי בתחילת הפרשה, ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם, רב לכם, כי כל העדה כולם קדושים, ובתוכם אדוני. ומדוע תתנסו על קהל אדוני? כל עם ישראל כולם קדושים. למה אתם מתנסים? האמת שהטענה הזאת מחברת אותנו לסוף פרשת שבוע שעבר, פרשת הציצית, ואכן שם בפרשה הזאת כתוב, והייתם קדושים אלוהיכם. כלומר, באמת, כל העדה כולם קדושים. אלא, שקורח מוביל כאן מאבק לא כדי לטעון שכולם קדושים, אלא מאבקו של קורח כדי בעצם לטעון לעצמו את המנהיגות. הוא מערער על מנהיגותו של משה ועל מנהיגותו של אהרון, כי הוא עצמו רוצה, וכפי שמודגש בשמו, קורח בן יצהר. הוא רוצה להיות בן היצהר. אנחנו מכירים מספר זכריה את שני בני היצהר, הלא הם שני המשוחים בשמן, וקורח ועדתו מערערים על קדושתו של אהרון, דהיינו קדושת הכהן הגדול, ועל קדושתו של משה, דהיינו על המלכות. כלומר, קורח בן היצהר רוצה לנכס לעצמו את אותו, את אותה מנהיגות שהיא גם כהונה וגם מלוכה. אבל טענתו מבוססת על טענה צודקת, כולם קדושים. כלומר, קורח לוקח פה טענה שיש בה צדק, ומבטא את העובדה שעם ישראל לא מספיק מרגיש את קדושתו ביחס למלוכה ולכהונה. בסוף הפרשה שעברה, לעם ישראל ניתן איזשהו חלק שמחבר אותו לעולם הקדושה, הלא זה הציצית. המחובר לבגדו של כל אדם ואדם, בפתיל תכלת. פתיל התכלת והציצית, לוקחים אותנו לציץ הכהן הגדול, שגם הוא מחובר בפתיל תכלת. אבל עדיין זה לא מספיק. מכיוון שעם ישראל רוצים לחוש חלק מאותה קדושה של כל העדה. ואז יש לנו כאן בפרשה מספר דברים, תופעות, שמחברות אותנו לבעייתיות של קורח, וגם מחברות את עם ישראל לקדושה. התורה ככה מרמזת לנו בהרמזים מספר סיפורים, ונאמר אותם בקצרה. ברור לחלוטין שכשאנחנו רואים על ויחר למשה ויאמר אל השם אל תפן אל מנחתם, לוקח אותנו חזרה לפעם אחרת שמשה הקדוש ברוך הוא פונה אל מנחתו ולא פונה אל מנחתו של אחר. הוא פונה אל מנחתו של קורח, של קין, והוא איננו פונה למנחתו של יש שהוא פונה למנחתו של הבל ואיננו פונה למנחתו של קין. גם האדמה שפוצה את פיה מחזירה אותנו גם כן לקין. מן האדמה שפצתה את פיה לקחת את בני אחיך. כלומר יש לנו פה חזרה מסוימת לאותו מאבק של קין, שגם הוא רוצה להיות חלק מהעבודה באמצעות הבאת פרי מפרי האדמה. אבל הקדוש ברוך הוא שאל למנחתו של הבל. גם באמצעי הבירור שנבחר בפרשה שלנו, הקטורת ופריחת המטה. הקטורת, שוב, נקודת החיבור במקדש, בין המזבח שבחוץ לבין קודש הקודשים שבפנים. קודש הקודשים שבפנים, האדם גורש משם. הלא הוא נקודת המפגש של הקדוש ברוך הוא בעולם. האדם יכול להגיע למזבח, ובין המזבח לבין קודש הקודשים עומד עמוד הקטורת. הקטורת מחברת ובו בזמן מפרידה. הקטורת יוצרת את הדיסטנס
הנדרש בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, או אז היא יכולה לחבר אותנו לקדוש ברוך הוא. שוב יש לנו גם את המטה. המטה ששקד ומוציא פרח, זה בוודאי מחזיר אותנו לכלי אחר במקדש, למנורה, עם הפרחים, הם משוקדים, וזה בדיוק הפריחה של המנורה, שגם היא מחברת באמצעות הנר המערבי לקודש הקודשים, ומאירה החוץ אל עם ישראל. כלומר, דבריו של קורח, על הרצון שלנו להיות מחוברים לכל העדה כולם קדושים, בצדק. ועל כן בסוף הפרשה יש לנו עוד חיבורים של עם ישראל לכהונה, באמצעות אותן מתנות כהונה. מתנות הכהונה מחברות את עם ישראל לעבודת המקדש. באמצעות הנתינה לכהנים, כל חלב יצהר וכל חלב תירוש ודגן, ראשיתם אשר ייתנו לאדוני לך נתתים. כלומר, ניתנים לכהן שעובד במקדש. ועם ישראל מתחבר לכאן, מתחבר לעבודת המקדש. אבל כאשר זה נעשה בצורה הנדרשת. כי היצהר, השמן, נשאר למעלה. הוא לא מתערבב בפנים. הכהנים אינם לוקחים חלק בקין. מהו קין? קין הוא הביטוי העולמי לקניתי איש את השם, לרכושנות. קורח הוא כל כולו רכושנות. לעומתו, משה, מה הוא אומר על עצמו? לא חמור אחד מהם נשאתי. אני לא לקחתי כלום. משה, הענב מכל אדם, איננו לוקח כלום מהרכושנות. קורח רוצה ליהנות מכל העולמות. הוא רוצה גם להיות עשיר כקורח. ולכן כשהאדמה פוצה את פיה, לבלוע אותו, היא לא רק בולעת אותו, אלא מה היא בולעת? אותו ואת כל הרכוש. כלומר, האדמה מבטאת, אדוני, אתה לא עומד על קרקע בטוחה. יש פה בריאה חדשה שהקורח בוש ברוך הוא בורא. כי בורא העולם הוא גם בורא הרכוש. והאדם צריך באמצעות מתנות כהונה להכיר בזה שמה שיש לו מתנה מאת השם. ולכן הכהן, בן היצהר האמיתי, הוא נמצא מלמעלה. הוא מחובר, אבל הוא נמצא מעל. והוא לא לוקח חלק ברכוש. ואז יש לנו פה עכשיו תמונה שלמה של כל הפרשה. באה הפרשה ואומרת, עם ישראל יכולים להיות מחוברים. הן דרך הציצית של הבגד, בפתיל תכלת, הן דרך הקטורת, שכל הקטורת משמעותו יצירת מחיצה כדי לחבר. היא יכולה להיות חיבור של המנורה שמאירה החוצה את האור המערבי שיונק מקודש הקודשים. והיא יכולה להיות על ידי נתינה לכהנים, הלא אלו המתנות הכהונה. אבל כל אח שרוצה להצהיר כל העדה כולם קדושים, אבל בעצמו רוצה ליהנות מכל הרכוש כולו, רוצה להיות עשיר כקורח, רוצה לבטא את עולם הקניתי, הקניין, הרכושנות של קין, וגם רוצה להיות שני בני היצר, הוא צריך שהאדמה תפצח את פיה ותבלע אותו ואת כל הרכוש. אבל בני קורח לא מתו, כי את התיקון הגדול אחר כך יעשה שמואל מצאצאי קורח, שהוא בעצמו מושווה למשה ולאהרון, אבל באמצעות התבטלותו לקודש במשכן, מימי אלי, כשהוא בא לתקן את חטאם של בניו של אלי. שבת שלום.